רוצה להגיד משהו. במוצאי שבת, לפני שבוע בדיוק, שר החינוך בנט ושרת המשפטים שקד הכריזו שהם עוזבים את הבית היהודי ומקימים מפלגה משלהם, הימין החדש. הם גם לקחו איתם מהבית היהודי את שולי מועלם, כי כמובן שהמפלגה לא רשמית עד שיוצאים שלושה כוכבים. יומיים אחר כך, הם לא בזבזו זמן, יומיים אחר כך הם פרסמו סרטון תעמולה ראשון באורך דקה וחצי, שבו הם חשפו את אחד העקרונות הבולטים במצע שלהם, שהם לא אוהבים אותי. באמת, הם יושבים שם בסרטון והם צופים בגב האומה, ובנט אומר... וואלה, הילד, תאמיני לי, שליין הזה... אח על אמת, הוא יודע לפרגן כמו שצריך. כן, והילד שקד, היא עונה לו בהפוך על הפוך. אולי נשגן אותה. את מי, את שליים? כן, אולי תרצה. זה כי חברת הכנסת מרב מיכאלי, שכנה שלי, היא קונה לקבוצה של אנשים בלשון נקבה. עכשיו, עזבו את ההומור, אני כמובן בעד שפוליטיקאים ינסו להפגין הומור, אבל הנה השאלה שלי. הקמתם מפלגה, והדבר הראשון שהמפלגה הזאת אומרת לבוחרים הוא תתמכו בי, כי ליאור שליין לא מספיק מפרגן לי, ברצינות. זה לא עבד לאמא שלי בסדר פסח, זה לא יעבוד בסדר פסח. חבר הקבינט ושר החינוך נפתלי בנט נורא נעלב מזה שבתוכנית הזאת לא מפרגנים לו. הוא כבר יצא נגדי בפוסט ובראיון בטלוויזיה ועכשיו בסרטון בחירות, כי הוא לא מבין דבר אחד, הבעיה שלו עם המציאות, לא איתי. תגיד בנט, אם אני אפרגן לך יותר, אז אלוהים יהיה קיים ויקשיב לתפילות של יהודים ויקיים את ההבטחה שלו לאברהם, אבינו שכל הארץ תהיה שלנו? עזוב לפרגן, אם אני אצביע למפלגת הימין החדש, אז לא יהיו יותר 2.5 מיליון פלסטינים ביהודה ושומרון? אם אני אקום כל בוקר ואגיד 3 פעמים, אין, הבנט הזה, זה אח, אז הכישוף יעבוד ו2.5 מיליון פלסטינים יגידו, רק באנו לעזור עם עניין, אנחנו תכף זזי? למה, בנט, לפחות אתה מתקדם. פעם, כדי להתעלם מהמציאות, כדי לא לראות מה שקורה מסביב, תקעת את העיניים חזק חזק בתוך ספר. היום אתה כבר עושה את זה עם טלוויזיה.